איך להכין אוגרים מהחלקים האלה. שלב אחד. אוקיי, נתחיל במשטח אדום. אני בחרתי אדום, לא חייב אדום. שמים את זה, ואז את זה. והנה האוגר הראשון. שלב 2. לא חייב שהמשטח יהיה עגול, ככה אני בחרתי. שמים את החלק הזה, ואז את זה, ואז את זה. שלב 3. הם לוקחים פשוט חלק כזה, שמים אותו ליד חלק כזה, רגליים, קירות, וככה תיצרו אוגר מלוכלך, שיכול לסובב גם את הראש. הוא כל כך מלוכלך, שאני מאמין שביום מן הימים הוא פשוט, מה זה הכפתור הזה כאן? מה זה עושה? כן, אני בניתי את זה עם מנגנון מיוחד, כדי כשלוחצים על הכפתור, כשלוחצים על הכפתור, זה מה שיקרה. איזה אחד הוא האהוב עליכם.